ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לוובינר מניות מישראל ומארצות הברית. היום יום שני, ה-16 לאוגוסט, והשוק האמריקאי היום סוף סוף פותח בירידות שערים. הרי כל פעם שאנחנו נפגשים הוא פותח בעליות, אבל מהר מאוד הוא מתהפך וחוזר בחזרה לאותו מצב שבו הוא היה. וסך הכל אני חושב שכל מה שאני אומר לכם בכל שבוע, כרגע כל ירידה היא לצורך עלייה, כל ירידה למעשה משמשת לאיסוף מהיר של מניות. אפשר לומר שכל עוד השווקים בארצות הברית לא נמצאים במצבי קיצון, אין לו ממש סיבה לעשות זאת, אין לו ממש סיבה לרדת. ראינו את הפאוור על גבי ה-S&P 500, על גבי הנאסדק, הוא עדיין משייט במקומות שהם לא מצבי קיצון, ואולי ברגע שאנחנו נראה כניסה למצב של קיצון נוכל לשים את האצבע ולהגיד הנה עכשיו צריך לבוא איזשהו תיקון, למרות שאני חושב שזה ייקח עוד קצת זמן. אפשר לראות אפילו את מדד הוויקס, מדד הפחד, ממשיך לשייט סביב רמות ה-15, מייצר כל הזמן, אפשר לראות שמייצר שפלים יורדים, זאת אומרת כל הזמן לאט לאט הוא משיג שפל חדש, והרמה שבה הוויקס נמצא עכשיו היא אותה רמה פחות או יותר שבה הוא שעה ערב הקורונה, רק ללמדנו עד כמה עלה השוק האמריקאי על ויקס גבוה. זאת אומרת, פחדו וקנו, פחדו וקנו, ובכל זאת, רק עכשיו הוא מגיע פחות או יותר, מתקרב לרמות נורמליות. אני הייתי רוצה לראות את הוויקס כמובן, יורד עדיין עד אזור ה-12, ואני חושב שזאת הרמה שיכולה להיות, שיכולה לבשר לנו שמשהו עומד להשתנות. אבל כרגע, לדעתי ייקח לו עוד קצת זמן, גם אם הוא יעשה עכשיו איזשהו תיקון, אני לא חושב שזה התיקון הגדול שכולם מצפים, ייקח עוד קצת זמן. אז מה אנחנו נעשה היום בוובינר? אנחנו נעבור על רשימת המניות השונות, כמו מניות האנדרגראונד, כמו מניות וואו, זרימת כסף, או מניות גאפ, וכמובן רשימות נוספות מעניינות. אני רוצה להתחיל ברשותכם עם מבט על טבלת מניות וואו, ננסה למצוא שם כעת מניות עם כניסת כספים מעניינת. אנחנו נכנסים אל האתר המנויים, יש לנו פה את הדוח המתקדם, שם נמצא עוד כל הטבלאות, רשימות המניות, ואנחנו פותחים פה את רשימת מניות ארצות הברית זרימת כסף, ומקבלים למעשה את כל המניות שנמצאות כרגע באחד מארבעת השלבים. נעשה סינון מהיר. אנחנו נרשום שאנחנו רוצים פאוור שיהיה גדול ממינוס 50, קטן מ-50, כי אנחנו לא רוצים מניות שהגיעו כבר קרוב למצב של קיצון, אמנם לא נכנסות למצב של קיצון, אלא רק ב-70 או מתחת למינוס 70, לכן אני רושם פה את המגבלה הזאת, ונפח מסחר אני רוצה רק מניות עם מחזור מסחר של מעל מיליון מניות, סטופלוס אני רוצה שהוא יהיה גדול מ1.5%, אני רוצה להתעסק עם מניות שהן כמעט בלי תנודה, אני אשאיר פתוח קטן, אני יכול להגביל את זה, לרשום פה גם 10% אם אני לא רוצה להתעסק עם תנודתיות יותר מדי גדולה, והדבר האחרון אני רוצה שה-OBVD שהוא הקריטריון לטבלה הזאת, OBVD אני מזכיר לכם אחד, כשרשום אחד זה אומר שמד זרימת הכסף נמצא בגבוה או בשיא של 60 יום האחרונים, וכשכתוב מינוס אחד
הוא נמצא בשפל של ה-60 יום האחרונים. זה הקריטריון. לכן אני מחפש כרגע רק מניות בכיוון הלונג, כי השוק הוא בלונג, ואני רוצה רק להתחבר אליו. לכן אני ארשום פה גדול מ-0 כדי לקבל רק אחדים בטבלה, ונבצע סינון. אז מיד נעלמו שלבים 1 ו-2, כי שם הקיצון הוא מעל 70 או מתחת למינוס 70, לכן זה נעלם, אנחנו לא מתעסקים עם זה ברשימה הזאת, ואני מקבל פה שתי מניות שנמצאות כרגע בשלב 3, מניות שפרצו ויכולות להיות מעניינות, כי מי שנמצא בטבלה הזאת, כל מניה שנמצאת בטבלה הזאת, מצלמת הכסף הוא יחסית טוב יותר מאשר גרף המחירים, וזה מה שאני בדרך כלל מחפש, לראות שמתחת לפני השטח יש כניסה גדולה יותר של כספים. אז בואו נפתח את המניה הראשונה, CODX. אז אפשר לראות שזאת מניה שעברה פה תהליך ארוך של ירידה, והחל למעשה מבערך אוגוסט 2020, ואם אני אתקדם אל החלק האחרון, שהוא היותר מעניין, אז אפשר לראות פה את הדבר הבא, אנחנו נמקם באזור הזה שפה אפילו יותר למטה, את הרמה הזאת, זה היה שלב 1, זה שלב 2, זה שלב 3, כל הגעה אל האזור של 12 דולר, מהווה למעשה שלב 4 של המגמה היורדת. לעומת זאת, מתחת לזה מתחיל להיווצר פה אפשרות לשלב 3, כאשר אנחנו מסתכלים על זה כ-1, 2 ו-3 עם עלייה כלפי מעלה, או יותר נכון להגיד שזה 1, זה 2 ו-3, שזה הרמה שהיא כרגע מגיעה אליו, אבל מכיוון שהרמה של ה-12 דולר היא חשובה כהתנגדות, אני אצפה לראות את המניה מעל הרמה הזאת בטרם אני אשקול להיכנס אל המניה. עכשיו בואו נסתכל על התהליך האחרון, גם הוא מעניין בפני עצמו, אז אם אמרנו פה 1 וזה 2, הרי זה 3, וכל ירידה פה כשאנחנו רואים 4. לאחר מכן שוב פעם מעבר מעל הגבוה שהיה, זה למעשה היום, אפשר לראות שהיום כרגע המניה נמצאת מעל הגבוה שהיה לפני חודש או משהו כזה, אבל אנחנו פסיעה מאותה רמה שמהווה שלב 4 של המגמה היורדת. לכן יכולה להיות מאוד מאוד מעניינת. בואו נסתכל מה קורה עם מעצמת הכסף ונתקדם. אז אפשר לראות שמעצמת הכסף פה נראה לא רע בכלל, אמנם זה בזכות מחזור אחד גבוה שאנחנו רואים פה, אבל תשימו לב שיש פה המשכיות, זה לא סתם מחזור אחד ירוק וזהו. תסתכלו על כל הירוקים, תוכלו לראות שהירוקים פה, זאת אומרת כל פעם שהמניה סוגרת בעלייה, באים קונים ומוכנים לשלם מחיר גבוה יותר עבור הסחורה. לכן זה מלמד שמשהו קורה פה מתחת לפני השטח, ו-CODX היא מאוד מאוד מעניינת למעקב, כמו שאמרתי, מעל 12 דולר. המניה השנייה שאני רוצה להסתכל עליה, דרך אגב אפשר לראות שההייסט, שהוא למעשה היתרון היחסי, מה אומר ההייסט? אומר האם המניה נמצאת או באיזה מרחק המניה נמצאת מהשיא של ה-60 יום האחרונים. אז אם רשום לי פה 0, זה אומר שהמניה עכשיו נמצאת בשיא של ה-60 יום האחרונים, אז אין לי יתרון יחסי, גם מעצמת הכסף הוא בגבוה של ה-60 יום האחרונים, וגם המניה עצמה, המחיר, נמצא בגבוה של ה-60 יום האחרונים, ואני מחפש בדרך כלל, הייתי רוצה, כן? זה לא אומר שהמניה הזאת לא טובה, ראיתם שהיא מצוינת,
אני מעדיף לראות פה איזשהו יתרון יחסי, נניח בחג של 10%, בחג של 20% מהשיא, ואז אני יודע שיש לי פה איזשהו יתרון יחסי בעוד שעה. מה זה מה, את הכסף כבר בשיא? המחיר עדיין לא. אפשר לראות שהמניה השנייה, רחוקה 3% מהשיא של ה-60 האחרונים. שימו לב שהמניה הראשונה, הסטופ הוא לא קטן, כמעט 8%. ואילו המניה השנייה, בסך הכל 2%. פה אנחנו מדברים על מחיר טעות. אז בראשון, מחיר הטעות הוא גבוה יותר, בדרך כלל המניה תנודתית יותר, ובדרך כלל גם תשיג רווח או הפסד גדול יותר, מאשר למשל מניה עם סטופ לוס של בערך 2%. בואו נסתכל על TRV. אז פה אפשר לראות בצורה מאוד יפה את השלבים. הנה אחד, הנה שתיים. מכיוון שזה אחד וזה שתיים, אנחנו יודעים ששלוש צריך לפרוץ את השיא שבין אחד לבין שתיים. לכן נסמן אותו. ואפשר לראות שבמשך 3 ימי מסחר הוא לא מצליח. אומנם הוא פרץ היום, אבל חזר בחזרה. זאת אומרת, הרמה הזאת היא רמה קשיחה, רמת התנגדות חשובה, שברגע שהמניה תעבור את הרמה הזאת, זה ישנה באופן כמובן פסיכולוגי את הלך הרוח של המשקיעים, ואז אנחנו נראה פה כניסה כמובן של משקיעים עם אפשרות הגעה אל השלב הבא שאנחנו רואים אותו מסומן פה למעלה כסי, אולי אפילו סי כל הזמנים של המניה. ואם אני מעלה לפה את מעצמת הכסף ואת הפאוור, אז אפשר לראות שבפאוור אין בעיה, הוא לא בקיצון. ואילו מעצמת הכסף נראה פה פשוט פנטסטי. רואים שבעוד שהמחיר לא פרץ את השיא האחרון, הרי מעצמת הכסף כבר עשה זאת. זאת אומרת, יש פה עודף כספים, או במילים אחרות, יש פה חדוות קניות במניה הזאת. לכן גם TRV יכולה להיות מעניינת מאוד ברגע שהיא תפרוץ את השיא, נגיד האזור של 158 דולר. אני מבקש עכשיו לראות את כל המניות ששייכות לטבלה הזאת, אבל מניות שלא הגיעו או לא נמצאות כרגע באחד מארבעת השלבים, או שכן, אבל לא נכנסו לטבלה בגלל איזה שהם מאפיינים בקוד שבודק מי נמצאת בשלב או מי לא נמצאת. נבקש אצג את כל המניות. יש לנו 593 מניות בתוך הטבלה הזאת של רשימת מניות ארצות הברית סומת כסף, מתוך 3,000 שקיימות בתוך הדאטאבס, כשהדאטאבס בעצמו מסונן מתוך 10,000 מניות ותעודות צהל שנמצאות בבורסות של ארצות הברית. סינון פשוט שאומר רק מניות עם חצי מיליון, מחזור חצי מיליון מניות ביום, ומחיר של מעל דולר יכולות להיכנס לאותו דאטאבס. מתוך זה מצאנו 593 מניות שה-OBVD שלהם, זאת אומרת מעצמת הכסף, או שהוא נמצא בשיא של ה-60 האחרונים, או שהוא נמצא בשפל של ה-60 האחרונים. אז פה נעשה גם כן סינון. פאוור גדול ממינוס 50, קטן מ-50, נפח מסחר גדול ממיליון, סטופלוס גדול ב1.5%, קטן מ-10%, וה-OBVD גדול מ-0, סינון, וירדתי ל-91 מניות, ועכשיו אני אמיין לפי ה-highest. אני רוצה את כל המניות שהכי רחוקות מהשיא של השבעה האחרונים, וקיבלנו פה בסדר יורד. אפשר לראות כאן את הרצפה הכפולה.
פחות או יותר שלב אחד, שלב שתיים. הפעם הראשונה שהמניה הזאת עברה למגמה עולה, הייתה פה. זה הכי קרוב. אחד, שתיים, זה שלוש. אבל מכיוון שמשך הזמן פה הוא קטן משלושה חודשים, אז היא עברה למגמה עולה, לטווח הקצר, תוך יומי, בוא נגיד כך. זה ההגדרה הנכונה של הדבר הזה. לאחר מכן, היא הלכה על 1, 2, וזה היה 3. ופה במשך הזמן עדיין לא 3 חודשים. אבל זה כבר דרגה יותר גבוהה של שלב 3, מאשר הראשוני שהיה פה. לאחר מכן, היא עולה גם מעל הרמה הזאת שכאן. ואז אפשר לראות פה 1, 2, 3. ובמשך הזמן פה כבר 3 חודשים. עכשיו המניה עברה למגמה עולה על הגרף היומי. עדיין לא על הגרף השבועי, עדיין לא על הגרף החודשי, על הגרף היומי. זה הסימן הראשון שאומר שהמניה בדרך הנכונה. יכולתי לקחת את המניה פה בפעם הראשונה, יכולתי לקחת אותה פה בכל מקרה זה ביחד, גם זה וגם זה על אותו נר, אוקיי? ואנחנו רואים את המניה מהפריצה שלה, זאת אומרת לקראת סוף המסחר אני רואה שהיא אכן סגרה מעל הרמה של 16.5 ואני אומר אוקיי, אני נכנס. ואז תראי מה היא עשתה פה מ-16.5 עד 21. היא משכה תוך 3 ימים. ועכשיו עושה את כל הדרך חזרה, ומגיעה לשלב 4. שלב 4 שלה מגמה עולה, זאת אומרת, היא לא אמורה לרדת מתחת ל-16.5. ברור שהיא יכולה לרדת. היא לא אמורה לרדת. מבחינה סטטיסטית, כדי להוכיח את המגמה העולה, היא צריכה להישאר. והקונים שלא נכנסו פה כי פספסו את הכניסה הזאת באים ומחכים למניה פה, ולכן זה מה שהופך את הרמה הזאת לרמת תמיכה. מהנקודה הזאת הקונים רוצים להצטרף כי הם מבינים שזאת זהו המחיר הכי טוב שהם יכולים לקבל עכשיו על המניה הזאת. אז כרגע המניה היא מאוד קרובה, כמו שאנחנו רואים, לשלב 4. עכשיו, בואו נסתכל רגע מה קורה מבחינת מתזרימת הכסף. בחלק האחרון. ומה שאנחנו רואים, שיש תאימות. וזה בזכות שלושה ימים של עליות, מה שראינו פה, שהרימו את מתזרימת הכסף גבוה. ולעומת זאת יש לנו גם מחזור אחד מאוד מאוד גבוה, זה אותו יום שהמניה משיגה C ובסופו של דבר סוגרת בירידת שערים. ומה אני אומר לכם תמיד, שימו לב מה קורה ביום הבא, ביום הירידה הבא שלאחריו, מה קורה ביום הירידה השלישי שאחריו, האם מחזורי המסחר הולכים ומתקפצים. אם כן, זה עדות לכך שמדובר בתיקון ולא מעבר לכך. אם לא, זה בעייתי, משהו פה לא בסדר. מה שקורה פה, כל אלה שקנו פה, כרגע לא ממהרים למכור. לכן גם מחזור המסחר פה ירד יחסית למה שאנחנו רואים פה. ואם היא תרד עוד יום אחד, ואנחנו נראה מחזור עוד יותר קטן, זה בכלל יהיה עדות שתחזק את המעמד הזה של שלב 4, בתקווה כמובן שלא תרד מתחת לשלב 4. אז היא בהחלט, בהחלט מעניינת. LAC, כדאי לעקוב אחריה.